אוקיי, זה היחידה שהמדחס בה הקפיץ, את האוברלוד. החלפנו כאן את הקונטקטור. הקונטקטור הזה לא העביר את ה-S, את הפאזה האמצעית. כרגע המדחס נשמע טוב, עובד כמו שצריך. זה לגבי היחידה הזאת. לגבי היחידה הזו, הכל עבד כמו שצריך, היה תקין. לגבי היחידה הזו, ה-TT שלה שבור, אפשר לראות כאן, אבל הכל תקין, הוא עובד. צריך להחליף את זה בהזדמנות.